ערב טוב, שמי אבישי מרגלית ותפקידי הערב הוא להיות הדייל שלכם. בתא הטייס מצויים כל אלה היישובים כאן לצידי. זהו ערב חגיגי שנועד לחגוג את בואו של זרתוסטרה לירושלים. זכה ידידנו דוד אוחנה ומוסד ביאליק, הוציא בהידור רב את ספרו החדש זרתוסטרה בירושלים, וכמו כן הדפיס באותו הידור שניים מספריו של הקודמים המצטרפים לכלל טרילוגיה, או אם תרצו טריפטיש, העשוי מקנבסים רחבי יריעה ומצוירים בקווים גדולים. ועל זה נברך את המחבר ואת מוסד ביאליק הראויים לשבח רב על הידור מצווה. את הספר מקדיש המחבר ללייבלה וייספיש ולישראל אלדד. זכויותיו של אלדד בתרגומי ניטשה עומדות לו בכותל המזרח של התרבות העברית המתחדשת. ואילו לייבלה וייספיש, אותו בהמיין חרדי ורוח מחונפת, היה מאוהביו המוזרים של ניטשה. פעם ניסה לגייס אותנו לחוג ניטשה שלו, אך אנה אמר, אל תביאו לכך אנשים היקפיים אלא רק אנשים מרכזיים. ואכן הערב בתא הטייס מצויים אנשים מרכזיים ולא היקפיים, ויחד עם זאת אני מקווה ומאמין שיהיה כיף איתם. לכולם נגיעה לניטשה, ישירה או עקיפה. סטיבן אשהיים, פרופסור אמריטוס מן המחלקה להיסטוריה באוניברסיטה העברית, קנה בין היתר את שמו הגדול בספר על המורשת של ניטשה בגרמניה בשנים 1890-1990, שזכה בין היתר לתרגום עברי. תרגומיה ועריכותיה וספריה במזל סרטן, ולאחרונה ספרה האישי הפוליטי המרגש אישה לבדה, ובעיקר תרגומה, בהקשר הזה תרגומה המפואר לכה אמר זרתוסטרה, היא תוספת חשובה של דוקטור אילנה המרמן לארון הספרים העברי. כל ספריה וכל המתורגמים ידועים ומוערכים מאוד. ולמי שלא יודע, אילנה המרמן היא מאוד נגד הכיבוש. אחריה ידבר פרופסור יונתן מאיר מן המחלקה למחשבת ישראל באוניברסיטת בן גוריון. הקשר שלו לניטשה הוא דרך עיסוקו בהלל צייטלין, שהשפעת ניטשה עליו והשפעת ניטשה על התרבות העברית דרכו הם מבין נושאי הספר של דוד אוחנה. יונתן מאיר הוא מגלה תמירין בספרות ההשכלה והחסידות, והשאיר אותנו במהדורה מוארת ומבוארת של מגלה התמירין ליוסף פרל. דוד אוחנה חתן הערב הוא פרופסור באוניברסיטת בן גוריון, שעניינו בניטשה בא לידי ביטוי כתיבתי בעל נפח רב המכסה בין היתר חלקים ניכרים מן ההיסטוריה האינטלקטואלית של אירופה המודרנית, שהוא תחום עיסוקו המרכזי. בעמוד 12 כותב דוד כך: המחקר שלפנינו הינו פרשנות פנומנולוגית חדשה לעמדה תיאולוגית ייחודית שניתן לכנות אותה רליגיוזיות כופרת. הוא מקרה בוחן בהיסטוריה האינטלקטואלית של היהודים בעת החדשה. סוף ציטוט. אני מאמין שהביטוי האוקסימורוני רליגיוזיות כופרת אכן מתאר תופעה רוחנית הראויה מאוד לתשומת לב למרות אופייה החמקמק. טוב וחשוב שדוד הפנה עליה את זרקורו. היה זה כנראה נתן זך שהשתמש בצירוף רליגיוזיות כופרת לראשונה בעברית. רות קרטון בלום מספרת שפעם בעת רעיון רדיו שאל המראיין את זך משהו בנוסח, איך זה שיש בשירתך כל כך הרבה רמיזות דתיות? וזך ניער מעליו את אותו מראיין באמירה, לא דת, אלא אם בכלל רליגיוזיות כופרת. ורות קרטון בלום העמיקה בדבר. ואולי המקור לכינוי הסוגסטיבי הזה בא לעולם מהוגה מוזר ההופך את לייבלה וייספיש לאדם מן היישוב. אנרכיסט אמריקאי שהתאסלם עוד באיראן של השאה,
והשם שנטל על עצמו הוא חכים ביי, כאשר שמו המקורי היה ויליאם לומבורן וילסון. מכל מקום, יהיה מקור הכינוי רליגיוזיות כופרת אשר יהיה, אוחנה נרתם לתיאור התופעה הזאת דרך המנסרה של יחסם של מבחר הוגים יהודים להגותו של ניטשה ולהשפעתו עליהם. על זה היה אומר ניטשה שזו פרספקטיבה מעניינת ביותר. הפרספקטיבות היהודיות על ניטשה נראות חברניות לעומת הפרספקטיבה של ניטשה על היהדות. אותו העסיקה בין היתר השאלה, איך קרה שחברת שואים אריסטוקרטית וכובשת עולם כרומא, ואחריה מחריביה וממשיכיה שבטים ויסגוטים של חיות בלונדיניות רבות עוצמה אדנותית, קראו ברך בפני שלושה יהודים, ישוע הוא ישו, שמעון קיפה הוא פטרוס ושאול התרסי הוא פאולוס, ואישה אחת בשם מרים. ההסבר להיפוך הערכים שהיה כרוך בקריאת הברך הזאת, שחברי משה הלברטן מכנה הקריאה לפני הצלב, הייתה מן האתגרים המרכזיים שעמדו בפני ניטשה. השאלה של ניטשה היא עמוקה, והיא שונה לדעתי בתכלית השוני מן השאלה איך קרה הדבר שהרוסי לנין, הסיני מאו צטון והגרוזיני סטלין קראו ברך בפני היהודי מרקס. אך לא עליי לעסוק בהבדל, וכבר הערכתי מספיק בדברי הדיילות שלי, וסדר המדברים הוא כסדר שבו הצגתי אותם. בתחילה סטיב. ערב טוב. אני פה לא תוקף פילוסוף, אלא היסטוריון. ואם אני מבין משהו מניטשה, ואני לא טוען שאני מבין הרבה, אני מבין קצת מההתקבלות של ניטשה. ונדמה לי שהחקר המאוד מרתק והמעניין של דוד, זה חלק של ההיסטוריה של ההתקבלות של ניטשה על יהודים וניטשיאנים שבעצם כתבו בעברית, אבל לא רק אלה שכתבו בעברית. אולי הם ניטשיאנים עבריים, אבל כמה שאני יודע, רוב המחשבות של מרטין בובר על ניטשה נכתבו בגרמנית. גם כך לגבי גרשם שולם, אם אני לא טועה, ובוודאי ובוודאי זה לא רק ציונים, שדוד גם כותב על פרנץ רוזנצוויג, שכשהוא כותב הוא גם כתב בגרמנית, הוא בהחלט לא היה ציוני. אז אני הייתי מרחיב את הספר של דוד ואומר שלמעשה הוא כתב לא רק על ניטשיאנים עבריים, אלא על ניטשיאנים יהודיים. אבל ניטשיאנים יהודיים שכתבו כיהודים. כי אם אנחנו מסתכלים על כל התופעה של ההתקבלות של ניטשה בין 1890 עד 1933, בוא נגמר, המון יהודים היו חלק של התופעה הזאת, אבל רוב רובם לא כתבו כיהודים. דוד כותב על יהודים שכותבים כיהודים. אני יודע שמשום שכמו זרתוסטרה, דוד הוא אדם מאוד חיובי, ולכן הוא לא הכניס את היהודים שכתבו כיהודים וציונים, והתקיפו את ניטשה. ורוב רובם של המבקרים המוקדמים של ניטשה, אצל היהודים, היו הציונים הליברליים. חבל שיעקב גולם לא נמצא פה, אני מתווכח איתו, הוא כותב שלהרצל היו ככה נטיות מאוד חיוביות כלפי ניטשה. זה לא נכון. הרצל כתב ביומנו, ניטשה הוא פשוט מטורף. וזה גם הבחנה קלינית ומטאפורית. אבל המבקר החשוב ביותר, המשפיע ביותר,
היה איש שממש השפיע על ציונות, ושמו מקס נורדאו. לא מוזכר, כי דוד הוא איש חיובי, אבל נורדאו ראה בתור ליברל פוזיטיביסטי את ניטשה כדגנרט, בספרו על דגנרציה. ניטשה הוא מטורף, לא קוהרנטי, לא מוסרי, ומביע את המשבר של המודרניות בשלב ההתנבנות שלה. אז בעצם אפשר לראות את נורדאו הציוני, הציוני עם המוסר המסורתי הליברלי, מול ניטשה שמבשר על איזשהו מוסר מודרני או פוסט-מודרני, לא שהמושג היה אז קיים. וההתקפה היא חזיתית וכמעט ברוטלית. אבל פה אני חייב להיות או להסכים עם מה שדוד כותב. זאת אומרת, ההשפעה של ניטשה או ההתקבלות של ניטשה הייתה כל כך רחבה, שבסופו של דבר בין מקס נורדאו הציוני לבין ניטשה שהוא מבקר, הדמיון גדול יותר מאשר ההבדלים. שניהם פסקו שהסיביליזציה במשבר. שניהם משתמשים במושג המרכזי בפנדי סקלר, של דגנרציה. שניהם מאוד מאוד מעוניינים ברגנרציה. שניהם מדברים על ההבדל בין חולי ובריאות, בין נורמליות ואבנורמליות, בין חולשה וחוזק. שניהם מעוניינים ליצור אדם חדש. כל זה שייך למעשה לשיח של הפן דה סייקלה, ושניהם מדברים על תכונות או ערכים גבריים ועם אנשים עם שרירים חזקים. זה רק אומר שלמעשה ההשפעה של ניטשה היא למעשה חובק כל מיני הבדלים אידיאולוגיים, שמאל, ימין, אנרכיסטי, קומוניסטי, לאומני, ציוני, יהודי, עד בעצם הנאצים. אז אי אפשר ככה לקבוע מי זה או מה זה הניטשה האמיתי. אני רק רוצה לומר מילה או שניים על הקטגוריה של דוד ולגבי ההרזיה הדתית הניטשיאנית. וזה הוא כותב באופן מבריק על הציונים והיהודים שהתעסקו או האמינו במעין דת ניטשיאנית הרטית. גם זה רק ניתן להבין בהקשר רחב יותר. זה לא על דוד לדבר על זה. אבל התופעה של דת ניטשיאני, תופעה רחבה ביותר. וגם זה חל בשמאל, במרכז ובימין. ועל מה אנחנו בעצם מדברים. קודם כל, אני רוצה לקצר, לכן אני הייתי אומר ככה. הדבר אולי המוזר ביותר, שהמבקר הרדיקלי ביותר של נוצרות, בעצם מביא תשובות דתיות, לא רק חילוניות. להפתעתי, יש דת ניטשיאנית פרוטסטנטית. כל מיני כמרים פרוטסטנטים ראו את ניטשה כדרך לחדש את הכנסייה המתנוונת. בעצם לתת רגנרציה לכנסייה ששוקעת. ובעצם מדברים על מתיו שבעצם אומר על ישו, אני לא באתי להביא שלום, אני באתי עם החרב. זאת אומרת, להכניס לפרוטסטנטיזם איזושהי נימה של גבריות, עוצמה וכוח.
כמובן ניתן בקלות למצוא אצל ניטשה את המקורות של זה, לא של נוצרות, אלא של הדחף הדתי. יש כל מיני מקומות שניטשה אומר שהאינסטינקט הדתי חי בתוכי, אבל אני דוחה את הפיתיון התאיסטי. לכן אני, הדחף הזה נמצא. מים. לא צריך לדבר על זרתוסטרה, אני בטוח שאילנה תראה כמה הדוקומנט הזה בעצם כתוב כמין אלטרנטיבה לתנ"ך, אבל מבוסס על תמות דתיות וכו' וכו'. זה בעצם מסמך של נבואה. מה שכל הדתות האלה, גם דרך אגב הקתולים, כמה מהקתולים, לא כולם בוודאי, אימצו נושאים ניטשיאנים כהתחדשות. כולם בעצם דיברו על וולונטריזם, רצון, ויטליות, מיתיות, מיתוס והירואיזם כחלק של הדת הזה. אני רץ עכשיו לדבר לא רק על פרוטסטנטים וקתולים שאימצו נושאים ניטשיאנים, אלא אלה שקיבלו לגמרי את ההתקפה שלו על נצרות, אבל חיפשו צורות פוסט-מסורתיות של דת על בסיס חילוני, אבל הם לא דיברו על חילוניות, הם השתמשו בפירוש במושג של פגניות. זאת אומרת, הדת החדשה חייבת להיות דת פגנית. היו במיוחד פה כל מיני אנשים שעם וריאציות שונות הציעו כאלה דתות, ביניהם יהודים כמו גוסטב לנדאו, האנרכיסט, שבעצם אמר שאלוהים הוא לא דבר חיצוני, אלא פנימי לגמרי, והוא המטרה שאנשים צריכים להציג לעצמם. או, אם תרצו, ארנסט בלוך, היהודי, הפילוסוף היהודי, שניסה ככה לרתום את הרגע הדיוניזי לפילוסופיה המרקסיסטית שלו. אז יש פה אין סוף של דוגמאות, אולי הרדיקלי ביותר היה לא של יהודי, אבל המרקסיסט ברוסיה, לונרצ'רסקי, עם הדוקטרינה שלו של בניית אלוהים, שהוא אמר שלמעשה צריך להחליף את אלוהים על ידי אנושות יצירתית, חילונית, וצריך להפוך את האובמנש, האדם העל האינדיבידואלי, לאדם הקולקטיבי המרקסיסטי. אולי הדוגמה הגורלית ביותר, ומבחינה היסטורית מעניינת ומסוכנת ביותר, הייתה התנועה הנאו-פגנית של הפולקיסטים הגרמנים. פה לקחו את ניטשה, כמעט כל הקטגוריות של עוצמה, של אובמנש, של היפוך הערכים, הלבנספילוסופי, אבל לא עשו את זה באופן אינדיבידואלי, אבל עשו מעין הלמה של הקטגוריות הניטשיאניות. עשו מעין קולקטיביזציה של הרצון לעוצמה. ויש פה כל מיני דוגמאות, אני אדלג עליהן. אני אתן דוגמה אחד או שניים. הקהילה החדשה לא חייבת, לפי הפגנים של הימין הגרמני, לא להיות קהילה של חמלה, אלא קהילה של יצירה ועוצמה. עכשיו, רק עם ניטשה, כתב אחד שנקרא אוגוסט הונאפר, אפשר ליצור את האידיאלים שלנו בהתאם לטבע שלנו.
עכשיו אנחנו יכולים להגדיר לעצמנו, לא מלמעלה, מה המוסר שלנו ומה התוכן של המשפט שלנו. צריך לנתק את המשפט מאמונה דתית, ובעצם מה שהם אמרו, בואו נשחרר את הדינמיקה הניצ'יאנית, אבל לשים את זה תחת פיקוח לאומי. כל ההיסטוריה של ההתקבלות של ניצ'ה, ופה אנחנו יכולים אולי להתווכח, הטענה שלי בהתקבלות היא שהדינמיקה, הכאוס היצירתי של ניצ'ה היה כל כך רדיקלי, שהרגע שזה מתקבל במוסד מסוים או במסגרת פוליטית מסוימת, צריך לאלף אותו. צריך לשים את זה בתוך איזו מסגרת שניתן לפקח עליו. פה למעשה בסופו של דבר אנחנו מגיעים, ואני מגיע לסוף, לדויטשה גלאובנסבווייגונג של וילהלם הלה, שבהתחלת הרייך השלישי ניסה בעצם לעשות את זה כדת של המדינה הנאצית. פה בעצם היה ניסיון לעשות טרנספוזיציה של קטגוריות ניצ'יאניות לבסיס גזעני. תכונות ניצ'יאניות הפכו באופן פשוט למושגים אידיאליים של הגזע הנורדי. הדת הגרמנית הייתה צריכה להיות ארצי, נטול פחד, נטול חרדה, וליצור אנשים כביכול של ברזל, אנשים שהם קראו באופן מפורש האובמנש. ניצ'ה הפך להיות ההשראה של ההתקפה של התנועה הזאת על תבונה, על ליברליזם, על סוציאליזם, והמודל החיובי לחדירה ושחרור פנימי שכל גרמני היה חייב להשיג. המוסר למעשה הופך להיות מוסר של לבנספילוסופי, מה שמחייב חיים, אבל פה מה שמחייב את החיים של הפולק זה הופך להיות המוסר. ולכן מה שטוב זה מה שטוב לפולק, ומה שרע זה מה שפוגע בפולק. וזה בעצם מין יישום קולקטיבי של אחד ההשלכות של היפוך הערכים של ניצ'ה. אני רק נתתי כמה דוגמאות של תופעה רחבה יותר שנקרא דת ניצ'יאנית, שהיה ממש נפוץ באותו זמן שאנשים שדוד כותב עליהם התעסקו. ולכן אני מברך את דוד, וכל מה שאני ניסיתי לעשות פה זה להרחיב את הקונטקסט ואולי לתת לספר של דוד איזושהי פרספקטיבה גלובלית יותר. תודה רבה וברכות.